יציבות טונלית בשאיפה לשירה יציבה ללא זיופים, כאשר הזמר מגיע אליה בשירה עצמאית, או כשהוא נתמך בזמר נוסף ששר יחד איתו. מהירות וקצב, שמירה על מהירות וקצב השירה ביחס לליווי המוזיקלי, בביצוע עצמאי או ביחד עם זמר עוגן. היכולת של הזמר לנהל את עצמו באופן עצמאי ולהתגייס לפעולה משותפת בעזרת הנחיות ברורות של המנצח, למשל לארגון במרחב, זמנים וכדומה. ביצוע השיר באופן שוטף והגיעה ברורה של המילים, כאשר יש לקחת בחשבון שהשמטת עברות אחרונות או קושי בהפקת צלילים כמו צ'ה או ג'ה לא מונעים מהזמר להצליח בפעילות. למידה בזמן אמת היא בדיקה המשקפת את כלל היכולות באינטראקציה חברתית ושימוש במיומנויות שירה ולמידה אצל הזמר. יכולת דינמית בשירה הכרחית לביצוע מיטבי, אולם הלקות עלולה להקשות על הזמרים לשלוט בה. עם זאת, ניתן בתרגילים מתאימים לשפר אותה ולכן היא אינה תנאי להשתתפות במקהלה.